מה עושה גדי, לאן הפעם? זה הולך לקוטי קלאק, מצוין, לפארקס, שתיים כלילות, איפה ההגנה של נהריה? לא קיימת בכלל. שוב מגיע אבדול גדי, ינסה למסור ומצליח, קוטי קלאק, איזה יופי, שלוש נקודות, עוד אסיסט לאבדול גדי. למי נותן את זה גדי? לקוטי קלאק, והנה זה בא, פארקס, עם הדנק. ג'ו אלכסנדר. רואה שקצת קשה לי לבד, אבל הנה באה החטיפה. עד הסוף, קוטי קלאק ורוט. טייבר רבותיי, הרצליה עם הודעה. גם עושה הגנה טובה, גם עושה התקפה נהדרת. זה שינוי גדול. יפה מאוד. נשגב, יכול גם לקחת זריקה. הנה באה מסירה פחות טובה. והנה באה חטיפה, קלאק לוקח, והיידיגר לשתיים קלות. מסירה ללישי קדיר, מוציא מאוד יפה, קוטי קלאק עולה. קוטי קלאק עולה, קוטי קלאק מפגיז. יש כדור חוזר לנהריה, קיילן לוקאס, פעם נוספת מחטי. היידיגר מיד להתקפה, ועכשיו זה יהיה יפה, בקלות. אבדול גדי. פסק זמן מיידי של נהריה. זה פשוט יותר מדי. הגנה, סגולה, זה דבר שרק אפשר לדבר עליו. קיים, לא על המגרש. מה עושה קוטי? עוצר. וקולע. מה שנקרא, צוות אותי וקוטי. קולע. לקוטי קלארק. מוציא כדור החוצה, ויופי של נקודות, שתיים. פארקס, הרצליה ממשיכה לשמור. אבדול גדי לצד השני. קוטי קלארק. הוא צריך לקחת את הזריקה כי אין זמן. קולע! קוטי קלארק! הוא היה הרבה דקות, קילינסקי. הוא מקבל את ההזדמנות קצת לעשות יותר. והכדור נכנס. קוטי קלארק עם עוד שתיים. קולאה! גילינסקי! הנה זה בא! או שלא! גילינסקי טועה פה במסירה הזאת ויש פאול. ניסה להכניס למייקל יאנג, זה פחות היה מוצלח. אייזנדורף, פארקס, גיינס. סיבוב טוב. והנה עוד אסיסט ואייזנדורף עם השתיים. והנה מגיעה חטיפה, בלוסום גיים, אופה, מוסר את זה לגדי, אייזנדורף, הנה עוד זריקה, עוד מסירה, פארק זה שתיים, זה בפנים, יפה מאוד הרצליה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,